מוזיאון המסגגה שבנחשולים מסתיים הסבב הראשון שלנו. מיד נדע מי יהיה הצוות הראשון שיגיע לנקודת הסיום ויבטיח את מקומו בגמר הגדול של סוף הדרך. תודה. ציפי ומידן סיימו את הקלטת השיר והם עושים את דרכם לרדיו, שם אוהד וישאל שהפסידו במכרז, מסיימים את זמן ההמתנה ונכנסים לאולפן לשדר את השיר שהקליטו. פרצו לנו לאולפן כאן שני חבר'ה מיוזעים, מסוכסים, נראה לי שהם עשו איזושהי משימה. עשינו משימה בלתי אפשרית. כן? בבקשה, הדיסק הכי טוב בארץ. ומה, ראפ, כאילו פופ, לא. חסידי, לא. היפופ, מה? קלאסיקה, קלאסיקה. ונשארנו עם המוקש. חזק ביותר. אני חושב שאתם הרווחתם את זה בכבוד, אז חבר'ה, המעטפה שלכם סוף הדרך. חג שמח. אנשים, אז כפי שאתם שמעתם, כל ההתרחשות הזו הייתה בעצם כאן בשידור חי ברדיו חיפה, וכך עכשיו שני החבר'ה עליה נחמדים, אחרי שסיימו את המשימה שלהם ואחרי שישמיעו את הכל בטוח, לפחות על פי המנגינה של הכל בטוח, הם יוצאים בזה הרגע מן האולפן. מזל נחס. הגיעו לנקודת הסיום שנמצאת במסגגה שבקיבוץ נחשולים. יאללה יאללה, בזרית נחשולים. האוטו פה? בלי מוקש? מה תגיד לאליהו? אליה, אל תעשה לנו את זה. בבקשה, אלי, לא, אלי, אין לנו כוחות היום, זה יום אחרון. אוהד, יש אל. אתם הצוות הראשון שמגיע לפינת הסיום. מזל טוב, מזל טוב, אתם המנצחים שעולים לגמר ולתחרות על הפרס.